בוקר טוב. זה אכן השיעור האחרון שלנו. חשבתי שעוזר הרואה יכול לעשות זאת, אבל זה לא מסתייע, לא אני אעשה את זה לבד. אני פשוט רוצה, במעוף הציפור, א', שתקבלו תמונה כללית על המשפט החוקתי של המדינה שלנו, וב', שתהיו מוכנים יותר טוב למבחן. כן, נתתי לכם מספר נקודות להכוונה לקראת המבחן, ואני אעבור על הנקודות האלה, ותוכלו גם לשאול שאלות. ואני מצפה ומקווה שתצליחו. המבחן בנוי מאירוע אחד ושאלות קצרות, ונראה. בכל אופן, יהיו בעיות, יש גם מועד שני. טוב, המשטר הדמוקרטי שלנו, דמוקרטיה יהודית, נדבר על זה עוד היום, אבל המשטר הוא דמוקרטי. עכשיו, דמוקרטיה בעיקרון היא כמובן שלטון הרוב, שנבחר בבחירות, מעת לעת בבחירות חופשיות, שוות, שלכל אחד מהאזרחים יש זכות לבחור ולהיבחר, אבל זו הדמוקרטיה הפורמלית. דמוקרטיה מהותית מחייבת הגנה על זכויות אדם, הכרה בזכויות אדם, בזכויות אדם של המיעוט, בזכויות אדם של היחיד. זכויות אלה כמובן אינן מוחלטות, אלא ניתן, אבל כדי לפגוע בהן צריך סיבה מיוחדת והליך והגבלות. ולמעשה, כל רשויות השלטון, לרבות הרשות המחוקקת, מוגבלות בסמכויותיהן, בפגיעה בזכויות אדם ובזכויות המיעוט, ובכלל בעקרונות דמוקרטיים. כיצד נשיג הגבלה כזאת? הלא הרשות המחוקקת, הרוב שולט בה, ועל פני הדברים הוא יכול לחוקק את אשר הוא רוצה. בחוק עליון, בחוקה שמגבילה גם את הרשות המחוקקת. עכשיו, במדינה שלנו אין לנו חוקה. נקודה. יש לנו כמובן חוקה מטריאלית מבחינה זו, שיש הסדרים שלטוניים, אבל לא חוקה שלמה מסודרת. והמשפט החוקתי התפתח לאיתו, כאשר הנורמה הבסיסית זה מגילת העצמאות שלנו, שהבטיחה את יהודיותה של המדינה ואת הדמוקרטיות שלה, בכך שא' קבע שיהיו בחירות, תהיה חוקה אגב, היא הבטיחה חוקה שלא התקיימה, לא, הבטחה שלא הוגשמה, והבטיחה לקיים שוויון זכויות גמור, שזה לב הדמוקרטיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. לפתח את הארץ, לטובת כל תושביה. בכל זאת, יש לנו, למרות שאין לנו מגילת זכויות אדם בדחיקה מסודרת, מדינת ישראל מכירה בזכויות אדם, אבל ההכרה שבה ניתנה בפסיקת בית המשפט העליון, שבלעדיו לא הייתה לנו דמוקרטיה, זה רשות השופטת היא רשות מאוד בתפקיד אפילו יותר מהמקובל בעולם, מפני שכאשר אתה במדינה מסודרת ויש לך חוקה, אז לרשות השופטת יותר קל, כי יש לה בסיס. אצלנו התחילה מאפס, ממגילת העצמאות, ממגילת העצמאות. עכשיו, לגבי זכויות אדם, אנחנו יודעים שיש לנו זכויות אדם אזרחיות, חירות, שוויון, חופש המצפון והדת, כבוד האדם, הקניין, חופש העיסוק. ויש לנו זכויות אדם חברתיות. כאשר זכויות אדם החברתיות הן דיור, חינוך, בריאות, קיום בכבוד, זכויות סוציאליות. זכויות אדם חברתיות מוכרות בעולם באמנה הבינלאומית שמדינת ישראל אשררה אותה,
ובהכרזה האוניברסלית על זכויות האדם של האום, שההכרזה שהיא גובשה ואומות העמים הסכימו, כל המדינות חברות האום קיבלו אותה, הייתה כמובן ניתנה אחרי מלחמת העולם השנייה, ושם הייתה ההפרה הנוראה ביותר של זכויות אדם בעולם. עכשיו נחזור למדינה שלנו. עד אלף, כמובן חוקה מגבילה, כפי שאמרתי, גם את הרשות המחוקקת. זאת אומרת, את הרוב השולט באותה השנה, היא אומרת, יש דברים שאתה לא יכול לעשות. את או אתה, רשות מחוקקת, לא יכולים לעשות הכל, יש מגבלות. לנו, במדינה שלנו, הכרזת העצמאות הבטיחה חוקה, מסיבות פוליטיות כאלה ואחרות, זה לא, ההבטחה הזאת לא הוגשמה. אתם תראו שממשלות ופרלמנטים בכלל לא אוהבים חוקה, כי זה מגביל אותם. הם מקבלים את זה כנתון, הם מבינים את זה שכך צריך, אבל אם אפשר, אז לא מתלהבים מזה. מפאי בזמנו, שבמשך הרבה שנים היה לה רוב מוצק, לא התלהבה. האופוזיציה בראשות מנחם בגין, היום הליכוד, הוא עשרות השנים האחרונות, הוא בעצם, יש לו את הרוב, הוא הקואליציוני השולט אצלנו, היה אז באופוזיציה בשנים האלה. הוא דרש חוקה. בסופו של דבר, בדרך פשרה, שהוצעה על ידי יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, החליטו לחוקק את החוקה על ידי חקיקת חוקי יסוד, שהצטרפו לחוקה שלמה, ואכן חוקקו חוקי יסוד משטריים, חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד הממשלה, חוק יסוד השפיטה, וכיוצא ב-11 חוקים, אבל לא, הם לא שריינו אותם במובן זה שחוקי היסוד אצלנו, חוץ מסעיפים כאלה ואחרים בודדים, ניתנים לשינויים, ואומנם שינו אותם יותר מ-200 פעם. עד 1992, לכנסת לא הייתה שום מגבלה לחוקק חוקים. אמרתי, ולכן, כאשר אנחנו מדברים על זכויות אדם, אנחנו מבדילים בין בתקופה עד 1992, כאשר זכויות האדם שהוכרו על ידי בית המשפט העליון והופנו כלפי הרשות המבצעת. כלומר, כל מה שבית המשפט העליון אמר לגבי זכויות אלה, ואני מדברת על חופש המצפון והדת והשוויון וחופש הביטוי כזכות מרכזית, כמובן שכחתי להזכיר אותה כאשר אמרתי מה זה זכויות אדם כלליות, ברור שחופש הביטוי זה זכות עילאית. החירות, חופש העיסוק, כבוד האדם, כל הזכויות הכלליות האלה הוכרו בפסיקה על ידי בית המשפט העליון. והופנו כלפי הרשות המבצעת. בעיקרון, הזכות המרכזית ביותר, שהיא זכות השוויון, נקבע כלל מהותי פרשני, שאמר, באופן עקרוני אנחנו נעריך שכל החוקים במדינת ישראל הם באו להגשים גם את השוויון, כי זה ערך חיוני בדמוקרטיה, אלא אם יש הוראה מפורשת בחוק. מי קובע הוראה מפורשת? כמובן קובעת הוראה מפורשת הכנסת. כלומר, לכנסת אין הגבלה לפי אותה פסיקה. אז זה היה מעמד של זכויות האדם עד 1992. הם הופנו כלפי הרשות המבצעת. נקבע בהם, אבל הדברים העקרוניים שנקבעו בהם חשובים עד היום. קודם כל נקבע בהם, שכפי אני אמרתי על שוויון, אבל באופן עקרוני זה חל על כל חוקי זכויות האדם שבית המשפט העליון הכיר בהם, שההנחה היא שכך צריך, המדינה כמדינה דמוקרטית, כך צריכה להתנהל, כלומר הרשות המבצעת. ולכן מפרשים כל חוק שבא להגשים את זכויות האדם. לרבות החוקים המנדטוריים.
אנחנו, ואז בית המשפט העליון קבע בשורה זכויות האדם שהוא קבע שאסור למדינה, לרשות המבצעת לפגוע בזכויות אלה בכלל, אלא אם יש חוק שמאפשר לה. אם אתם זוכרים, בשיעור הראשון אמרתי לכם שבעוד שהאזרח חופשי לעשות כל דבר, אלא אם נאסר עליו לעשות זאת בחוק, השלטון אסור לו לעשות דבר, אלא אם יש לו הסמכה בחוק. אבל לגבי זכויות אדם, להבדיל מהסמכות כלליות, ואני אדבר על הסמכות כלליות עוד בהמשך, ההסמכה הזאת צריכה להיות מפורשת. אז קודם כל צריך להיות חוק. החוק צריך לתת הסמכה מפורשת לפגוע בזכות אדם. אבל גם אם היא נותנת הסמכה מפורשת כזאת לפגוע בזכות אדם, הפגיעה צריכה להיות לצורך השגת אותו תכלית שהחוק בא לשרת. כלומר, אי אפשר להשתמש בחוק שעניינו הגנה על היבוא וייצוא של המדינה כדי להשיג מטרה דתית. כי זו לא תכלית החוק. אם כן, עד 1992 הפגיעה צריכה להיות בחוק שנותן הסמכה מפורשת לפגוע בזכות אדם, על פי תכלית החוק. וכאשר החוק נותן לרשות שיקול דעת, מתי להשתמש בסמכות הזאת ולפגוע בזכות אדם, אז אנחנו נכנסים לאותה פגיעה שהיום קוראים לה מידתיות, ויש פסקת ההגבלה, אבל בזמנו זה נכנס בעצם למידתיות, נוסחת הסתברות. וזה התחיל כמובן בפסק הדין המפורסם שעניינו חופש הביטוי, כל העם. כל העם, ששם יש חוק שנותן הסמכה מפורשת לנציב העליון, היום שר הפנים, לסגור עיתון, אם לדבריו יש פגיעה בשלום הציבור. על פי שיקול דעתו זה רחב מאוד. בית המשפט העליון אומר, השיקול הדעת שלך מצומצם, אתה לא יכול לעשות, הוא לא בלתי מוגבל, אנחנו מדינה דמוקרטית, מגילת העצמאות, אגרנט מזכיר את מגילת העצמאות, והוא אומר, אתה יכול לעשות זאת, והוא אומר שחופש הביטוי זה זכות עילאית, שבלעדיו בכלל אי אפשר שתהיה מדינה דמוקרטית, לכן אתה לא יכול לסתום פיות, אלא אם הפגיעה באותו שלום הציבור, שהיא בהחלט, זהו אינטרס מאוד חשוב במדינה לשמור על שלום הציבור. בלי שלום הציבור אי אפשר לשמור על זכויות אדם, אבל ההסתברות שאם לא תפגע בשלום הציבור, לא תפגע בזכות אדם, שלום הציבור ייפגע באמת, ההסתברות הזאת צריכה להיות קרוב לוודאי, ברמה גבוהה מאוד, בעניינים מסוימים רמה של סבירות, אבל בדרך כלל, וצריכה להיות פגיעה קשה. כלומר, א', ההסתברות, זה נוסחת הסתברות. א', הפגיעה צריכה להיות בהסתברות, הרי הוא ישר פוגע בצורה ודאית בזכות אדם, משום שאם הוא לא יפגע בה, קיימת אפשרות ששלום הציבור ייפגע. אז זה צריך להיות ודאות, קרוב לוודאי. על שוויון כבר אמרתי לכם שצריך להיות הנחה שכל חוק בא לקיים את השוויון, כך שאם היו עניינים של הפליה, אז בית המשפט התערב ואמר אין לך סמכות להפלות. כאשר יש חופש המצפון והדת ומפלים, נאמר, העירייה לא מסכימה להזכיר אולם לצורך תפילה רפורמית, למרות שיש לה סמכות להזכיר או לא להזכיר, זה רכוש שלה, אז אומרים פה יש עניין של אפליה, והכוח שנתנו לך הוא לא בא להפלות. אלא אם היה כתוב. תזכרו, כל הפסיקה הזאת לפני 1992, תמיד מסתיימת במילים, אלא אם כן במפורש, גם שום פרשנות לא תועיל,
שום הנחת לא תועיל. אתן לכם עוד דוגמה של פרשנות, כדי שתבינו למה הכוונה. נאמר, לפקודת העיריות יש אפשרות, ועדה שמתוך חברי המועצה בוחרת את רב הרשות המקומית. ואז רוצים להכניס, זאת אומרת, יש פורז, יש פסק דין פורז, בוועדה הזאת יושבים מפלגות פוליטיות חברות במועצת העירייה, ומרץ רוצה מטעמה להיות מיוצגת על ידי אישה, והטענה היא אי אפשר, מפני שהרבנים לא יסכימו לבוא בפני ועדה שתשב בה אישה וכו'. ואז ניתן פסק דין, אומרים, ההנחה היא, אם לא כתוב בפקודת העיריות איזה סידור כזה מיוחד, שהוועדה הזאת לא תכלול נשים בשביל הרבנים, אז ההנחה היא שזה שוויוני, שזה לא מפלה בין איש לאישה, ולכן עקרון השוויון מחייב בין איש לאישה, מחייב מינוי אישה, ממנים אישה, ורבנים גם באים, והכל בסדר. אבל זו דוגמה של השינויים. כלומר, אנחנו יודעים שמעמד הזכויות, אני עוברת על הרשימה ומסכם. כן, מעמד זכויות האדם עד 1992, אלה היו זכויות פסיקתיות, הן חלו, הגבילו את הרשות המבצעת, את הפקידות שאמרו לה, הכוח שלכם, את הממשלה, כוח שלכם מוגבל על ידי כללי המשפט המנהלי והחוקתי, ואתם לא יכולים לפגוע בזכויות אדם, אלא בתנאים אלה ואחרים. אבל הכנסת לא הייתה מוגבלת, בכל פסק דין כזה נאמר, אלא אם נאמר אחר. עכשיו, ב-1992 חוקקה הכנסת שני חוקי יסוד, קראו לה מהפכה החוקתית, הייתה התלהבות גדולה, חוק יסוד חופש העיסוק, בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, קודם כל זה היה פעם ראשונה שהכנסת עיגנה בחוקי יסוד זכויות אדם. תקראו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, נדמה לי יש לי פה. הבעיה היא, וכן, והדבר המרכזי בחוקים, חוקי היסוד האלה, שהכנסת הגבילה את כוחה בכך שהיא אמרה שחוק שפוגע בזכויות המעוגנות בחוקים האלה, לא יהיה לו תוקף רק אם. ואז היא קבעה את התנאים, רק אם הפגיעה תהיה בחוק, אותו חוק יהלום את ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שעד היום זה לא פורש, זה הוא יהיה לתכלית ראויה, הסיבה לא תהיה סיבה לא ראויה, אלא תכלית חברתית חשובה, והפגיעה תהיה מידתית, היא לא תפגע בזכות אדם מעבר למידה הדרושה להשגת אותה תכלית ראויה. ועל כך יש גם מבחנים, שלושה מבחנים. המבחן הראשון שאותו אמצעי צריך להתאים למטרה, כלומר אתה לא יכול לבחור לאמצעי שלא ישיג את התכלית ממילא, אז מה, זה ודאי לא מידתי. שנית, אתה צריך לבחור באמצעי שפגיעתו פחותה. ושלישית, שהנזק שאתה גורם לזכות יהיה פחות מהתועלת שאתה תשיג להשגת אותה תכלית. כלומר, ערך התכלית צריך להיות יותר גבוה מהפגיעה בזכות. כן, זה קוראים לזה היחסיות במובן הצר. וכמובן, זו מהפכה במובן זה שמכאן ואילך גם הכנסת הגבילה את כוחה כאשר היא באה לפגוע בזכויות אדם. הבעיה היא שלא כל הזכויות הדרושות עוגנו בחוקים האלה. וחסרות זכויות מאוד מאוד מרכזיות, אין חופש המצפון והדת, אין שוויון, שזה זכות אלמנטרית, ואין חופש הביטוי. אם אני... מה יש? יש לנו ככה, שמירה על החיים, הגוף והכבוד, על הקניין, זכות לקניין, חירות,
הזכות לצאת מישראל, חופש התנועה לצאת מהארץ ולהיכנס אליה, לאזרחים כמובן, להיכנס אליה, והגבלה, כי זה לא זכות תנועה כללית בתוך הארץ. שוב, לא הגיעו להסכמה לאומית, משום שהמפלגות הדתיות רוצות לסגור כבישים, ואז הם חששו מלהכניס את זה. פרטיות וצנעת הפרט יש. זהו, זה מה יש, וכבוד האדם כמובן. אז במצב הקיים, השאלה הייתה האם, איך מפרשים את החוקים האלה. עכשיו, בית המשפט העליון פירש את כבוד האדם בצור, ככולל בקובו, ברמה כזאת או אחרת, גם חופש הביטוי, לפחות חופש הביטוי היצירתי, אולי חופש הביטוי הפוליטי, חופש הביטוי, הרי הוא יכול להיות גם מסחרי, שאין לו אותה הגנה, לא בצורה לגמרי כללית, ואת שוויון, שוויון חוקתי ודאי. כלומר, שוויון חוקתי, אני קורא את אותו שוויון שמגילת העצמאות מדברת עליה. תקיים שוויון זכויות גמור ללא הבדל גת, גזע, מין וכולי, מעמד. כלומר, לא תפגע באדם, לא תפלה אותו בשל השתייכותו הקבוצתית, או לא תפלה את כל הקבוצה כמובן. זה ודאי, אבל יש הרחבה של המושג הזה בפסק דין שנוגע לבחורי הישיבות, שזה גם כולל כאשר האפליה היא אפליה בין דם לדם, היא אפליה מאוד חמורה. בסופו של היום, בדרך הפרשנות, עקרון השוויון ברמה כזאת, לא לגמרי מלאה, אבל ברמה כזאת אחרת נכנס. הוא הדין בחופש הביטוי, שוב, לא, לא בצורה מלאה, אלא ככל שהוא פוגע בלב הדמוקרטיה. נאמר, חופש הביטוי היצירתי, האוטונומיה של האדם, אולי הפוליטי במפקד לאומי, אם כי פסק דין שהיה לזה דין ודברים אחר. אז מה אנחנו מסכמים? אנחנו אומרים ככה, עד 1992 מעמד של זכויות האדם היה כזה שהוא אפשר לכנסת לפגוע בהם ולא היה שום מניע חוקתי שעצר את הכנסת. מ-1992 הכנסת הגבילה את כוחה לגבי זכויות מסוימות שבית המשפט העליון הרחיב במידה כזו או אחרת בפסיקתו. עדיין, כמובן, תזכרו, יש לכנסת הכוח, אם פסק דין של בית המשפט העליון לא נראה לה, יש לה כוח גם לכונן זכויות חוקי יסוד וגם לשנות אותו. אבל זה השינוי, אבל אין ספק שהיה שינוי גדול, כי א', הכנסת הגבילה את כוחה, או בית המשפט העליון בפסק דין מזרחי, שמופיע אצלכם באתר, קבע, למרות שזה לא קבוע בחוק יסוד עצמו, שהגוף שיש לו הסמכות לקבוע עם פסק דין חוקתי או לא, הוא בית המשפט, לאו דווקא בית משפט עליון. אם כי זה צריך לומר בחוק. כלומר, ברור לגמרי שבית המשפט העליון זה התחנה האחרונה, אבל כל בית משפט לצורך הטענה שבפניו יכול לקבוע. אתם צריכים לזכור שכרגע זהו המצב. הרצון הוא, מדברים על זה, פעם יהיה חוק יסוד החקיקה, לעניינים אלה לתת את הסמכות הזאת רק לבית המשפט העליון. לפי דעתי, הדבר הזה הוא לא דרוש, טוב שהדבר יתגלגל. פסק דין המזרחי, אגב, תחילתו בבית משפט מחוזי, זה פסק דין אזרחי, והשופטת הניה שטיין, זיכרונה לברכה, בינתיים לעולמה, היא קבעה ששינוי מסוים בחוק הוא לא חוקתי, ואז זה כמובן הלך לערעור, ואז בית המשפט העליון קבע את אשר קבע, שהוא הסתמך על כך, על פסיקה אמריקאית, גם החוקה האמריקאית, שהיא חוקה עתיקה 214 שנה, היא בהחלט יש בה כל מיני חסרים. אחד החסרים הוא מי יקבע אם חוק חוקתי, שמה יש להם חוקה, חוק חוקתי או לא,
ופסק דין מרשל ורס מדיסון בא בית המשפט העליון, אמר זה עניין משפטי, ולכן בית משפט יקבע. וכך זה פועל שם, וכך זה פועל אצלנו. אז הנה, דיברנו, הזכויות המוכרות בחוקי יסוד, תקראו את זה עוד פעם, ותזכרו את פסיקת בית המשפט העליון של, שמרחיב את זה. הוא גוזר מהכבוד את השוויון, בוודאי הקונסטיטוציוני ואת חופש הביטוי. ומכאן הכנסתי דיברתי על הזכויות החברתיות. אמרתי שזכויות חברתיות אינן מוכרות בכל החוקות בעולם, אבל הן מוכרות באמנה בינלאומית שאנחנו חתומים עליה, בהכרזה האוניברסלית בזכויות האדם, ובהרבה חוקות אחרות, לא כל הזכויות, אני חושבת שזכות לחינוך למשל מוכרת ב-80, כזכות חוקתית מוכרת ב-82 מדינות. אצלנו נגזר בפסיקה, בהסכמת המדינה, קיום בכבוד. מי הזכות לכבוד? אבל הקיום בכבוד שנגזר, ושלעצמי זה מינימום שבמינימום, זה מינימום. שקיום בכבוד, שלא יהיה אדם רעב ללחם. איך אומרים? לא רואים באמת אצלנו ילדים עם בטן נפוחה, אבל רואים אנשים ברחוב, אנשים באוהלים. במדינה שלנו. אז כפי שאתם יכולים לראות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אין דבר וחצי דבר על זכויות חברתיות חוץ מהכבוד. אבל אי אפשר הרי על הכבוד הזה שאפשר היה להכניס עולם ומלואו, ולא לא נכון לעשות את זה. המיוחד בזכויות החברתיות הוא שהן זכויות שתלויות ביכולת, הן פוזיטיביות, בעוד שזכויות האזרחיות הן זכויות נגטיביות. אני אומרת למדינה, אל תפריעי, אל תפגעי בחופש הביטוי, אל תפגעי בחירות שלי, אל תפגעי בחופש הדת והמצפון שלי, וכיוצא באלה. בעוד שכאשר אני אומרת זכות חברתית, אני אומרת, תדאגי לכך. שאני, האזרח, התושב שלה, לא אלך רעב ללכת. כמובן, אני אעבוד ואני אעשה מה שאני יכול, אבל בנסיבות מסוימת. שאחלה, שיהיה מישהו, שיהיה בריאות, שיהיה ביטוח בריאות, שיהיה איזה הסדר בריאותי שהמדינה צריכה לדאוג לי. שלא אגור ברחוב, מתחת לגשר. שבלעת זקנה לא אלך רעב ללחם, איזה זכויות סוציאליות. אלה זכויות. שהמדינה מחויבת להשקיע בהן. ולכן, במדינה שלנו, בית המשפט העליון בשנים הראשונות שלו בכלל לא עסק בתחום הזה, בכלל. ולא פלא הדבר כאשר גם לא היו לנו את הזכויות האזרחיות הבסיסיות, וזה יצירת בית המשפט העליון. אבל ב-20 השנים האחרונות העניין עלה ונידון. זכות לחינוך הוכרה כזכות פסיקתית על ידי בית המשפט העליון, בפסק דין יתד, ילדי תסמונת דאון, והמשמעות של זכות שמוכרת על ידי בית המשפט היא, אמנם אם הכנסת תחוקק חוק מפורש שיפגע בזכות אדם, בזכות החינוך נאמר, אז תהיה בעיה. אבל כן העיקרון, הזכות הפסיקתית יכולה להשיג את העיקרון שכל החוקים הקיימים יפורשו, אלא אם נאמר בהם אחרת, שבאים להגשים את הזכות לחינוך. ולכן, בפסק דין שהכיר בזכות לחינוך, לא התקבלה טענת המדינה שאם בחוק חינוך מיוחד לא כתוב שהמדינה תישא בהוצאות החינוך המיוחד הנדרש לילד שוועדת ההשמה של המדינה שלחה אותו לבית ספר רגיל
שישתלב שם, אבל הוא לא יכול להשתלב בלי לקבל את השירותים האלה. אם לא כתוב בחוק שהמדינה צריכה לממן את זה, וכתוב בחוק שהמדינה צריכה לממן חוק חינוך מיוחד בבתי ספר לחינוך מיוחד ובכיתות לחינוך מיוחד, אין זה אומר שהיא פתורה, מפני שעקרון השוויון והזכות לחינוך מחייב, ולא כתוב גם אחרת, מחייב אותה לממן את זה. כלומר, עדיין השאלה מה יהיה אם יהיה חוק שהמדינה תכתוב, אני לא, זה לא ימומן. אתם יודעים מה? אני מניחה שמבחינה פוליטית אף פעם לא ייכתב חוק כזה. אני מקווה. כי זה מאוד, המדינה גם לא קיימה את הפסקי דין של בית המשפט, אבל אנחנו לומדים ברמה מה צריך להיות. בסוף היא קיימה, זה, היו כמה וכמה עתירות, כמה וכמה עתירות נדרשו כדי לקיים מהן. אז אנחנו רואים שמעמדם של זכויות חברתיות הוא יותר נמוך, כי הוא עדיין ברמה פסיקתית חוץ מהקיום בכבוד, אבל גם שם הבעיה היא מאוד מסובכת, מפני שכיוון שהיא זכות יחסית, הזכות החברתית היא כזאת שאני יכולה לחייב את המדינה לקיים אותה על פי יכולתה. אין לה יכולת, אז אין לה יכולת. ומה זה קיום בכבוד? גם זה דבר מאוד לא ברור וקשה מאוד להוכיח אותו. כאשר אדם בא ואומר, אתם פגעתם בגמלאות שלי כפי שהייתה פסיקה כזאת, אז אי אפשר, זה כמעט לא נתון להוכחה, כי המדינה אומרת, זה מינימום, וזה מה שאני יכולה לתת, ונותנת לך גם הנחות, וזה מספיק. לכן, באותו פסק דין שהעניין נידון, ההתחלה הייתה איתי, בחרכב מצומצם שאני עמדתי בראשו, אנחנו חשבנו שצריך לדרוש מהמדינה לקבוע קריטריונים. מה לדעתה זה הקיום בכבוד, שהיא תקבע. יש איזו השלכה פוליטית והיא לא רצתה, לא משנה. התיק נגמר בזה שהרוב השופטים קבע שפשוט העותרים לא הוכיחו שהקיום בכבוד שלהם נפגע. נכון, אנחנו מכירים שיש זכות כזאת, זכות יסוד, על פי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אבל זכות פוזיטיבית, ואתם לא הוכחתם שהזכות שלכם נפגעה. זה קשה מאוד. באותו פסק דין העירה השופטת בייניש שאולי נצטרך להפוך את חובת ההוכחה. כלומר, במקום שכמקובל, הטוען שזכותו נפגעה, צריך להראות שזכותו נפגעה, בסיטואציה כזאת נטיל על המדינה את החובה להוכיח שהזכות לא נפגעה, אבל זה כמובן הייתה הערה, וזה לא המצב המשפטי היום. כן, יש לנו לגבי זכות חברתית, יש לנו את הקיום בכבוד כנגזרת של הזכות לכבוד, יש לנו זכות לחינוך כזכות פסיקתית, יש לנו הערות כאלה ואחרות, לגבי זכויות אחרות. עניין הדיור בהחלט לא נכנס לגדר הזכויות החברתיות המוכרות במדינת ישראל. וראיה לדבר, ההומלסים שחלקם אנשים שאולי לא רוצים דיור, אבל חלקם משפחות של אנשים עובדים, שכאשר אנחנו היום מדברים על זכויות חברתיות, הם יושבים בגן סאקר, ובאיזשהו גן בתל אביב, באוהלים. אז אני רוצה פה לומר שכשלעצמי, מדינת ישראל כמדינה יהודית דווקא, דמוקרטית, להבנתי צריכה להכיר בזכויות כאלה. אבל העניין הזה הוא עוד במעמדם לחלוטין לא ברור. הייתי רק אומרת, קיום בכבוד וחינוך, יש לנו דברים מפורשים. בבריאות, העניין לא הגיע, יש לנו הסדרים מעשיים טובים. כתבתי לכם פה על פסיקה מרכזית העוסקת בזכויות אדם. אבל פה אני רוצה להיעצר ולומר שצריך לזכור שהכלים שיש להגנה על זכויות אדם כאשר זכות האדם מתנגשת באינטרס מדין אחר, הוא פסקת ההגבלה היום, כלומר המידתיות, פסקת ההגבלה,
ונוסחת ההסתברות שדיברתי עליה, שהיא השתלבה היום במידתיות. היא צורה של מידתיות. כלומר, כל חוק, הצעת חוק שמוצעת באה בפני הכנסת שלנו, והיא זכות מוכרת כזכות יסוד, מוכרת, שמקבילה את כוח הרשות המחוקקת, והחוק פוגע בזכות, ויש עתירה לבית המשפט העליון, או היועץ המשפטי של הכנסת נדרש, וחבר כנסת מציע, הוא אומר, האם זה חוקתי או לא, הוא יבדוק את זה בפריזמה של פסקת ההגבלה, ונותן לו את הפתרון. כאשר הדבר המרכזי, כמובן, א', הולם ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, שלא יפגע בדמוקרטיות של המדינה, שינויים בחוקי בחירות שפוגעים בדמוקרטיות, חופש הביטוי עשוי לפגוע בדמוקרטיות, נוסף בחופש הביטוי, כלומר החוק הולם, אבל אם נלך הלאה, נבדוק את התכלית, למה צריך את החוק, האם התכלית, יש תכלית חברתית חשובה, נאמר, מגבילים את חופש הביטוי כי עיתון מסוים רוצה עיתון חדש והוא אנטי שלטוני, כן? הוא מאוד מרגיז, מאוד מרגיז, אז אולי מסדרים איזה חוק שיפגע בו, אז זה פוגע בחופש הביטוי, לא דמוקרטיה, והתכלית, פה כבר אני לא מגיע למידתיות. פה התכלית, כלומר, כאשר יש חוק כזה, דבר ראשון שאתם צריכים לשאול את עצמכם, האם התכלית היא טובה, תכלית חברתית. בדרך כלל התכליות הן טובות, והבעיות הן תמיד בתחום של המידתיות. הדבר הקלאסי זה החוק האחרון, חוק האזרחות והכניסה לישראל, שכל השופטים הסכימו שהתכלית הביטחונית היא ודאי תכלית מצוינת וראויה, והשאלה היא אם האיסור המוחלט הוא מידתי או לא, זו הייתה הדעה הכללית. השופט לוי, שדחה את התכלית מכל וכל, במקרה זה גם הוא חשב שתכלית ראויה, אבל הוא חשב שהחוק הוא אפילו לא הולם את ערכיה של מדינת ישראל, מדינה יהודית דמוקרטית, הייתה לו עמדה מאוד מאוד אנטי. אבל המחלוקת העיקרית הייתה במידתיות, וזה ברוב החוקים. אבל לפעמים צריך לראות אם התכלית היא נכונה. נתתי לכם דוגמה שלא רוצים עיתון מסוים, כבר התכלית כבר שלילית, אני כבר לא מדברת על מידתיות. אז צריך לבדוק את זה, אז תזכרו. אנחנו בודקים תמיד אם חוק הוא חוקתי או לא, או החלטה ממשלתית היא חוקתית או לא, כאשר היא פוגעת בזכות אדם, אני מדגישה, על ידי המסגרת של פסקת ההגבלה, שיש בה ההלימה, אבל עיקר זה תכלית, ועיקר שבעיקר זה המידתיות, שזה הדבר שהוא ברוב הדברים שבאים בפני הכנסת, היא הדבר שטעון בפני בית המשפט, כביקורת על חוקי הכנסת, הוא טעון, הוא עניין המידתיות. אבל צריך גם לבדוק את התכלית. כפי שאמרתי, הפסיקה היא שבעצם נתנה לנו את המערכת של זכויות אדם, שאומנם עד 92 לא חלה על הכנסת, אבל היא חלה על הרשות המבצעת. ופה יש מספר פסקי דין שסברתי שכדאי להכיר אותם לקראת המבחן. והם נוגעים, זוהי פסיקה מרכזית שעוסקת בזכויות אדם. כפי שאמרתי, יש חירות, שוויון וחופש הביטוי, כאשר באמת השוויון זה הלב, ובחרתי שלושה פסקי דין, נתן לכם רק לדוגמה, אז רק להזכירכם, יש לנו פסק דין מאוד חשוב שעוסק בשוויון בין איש לאישה, זה אליס מילר, שקבע חשיבות שלו היא ברמה תיאורטית וברמה מעשית. ברמה מעשית, מרגע
פתח את קורס הטייס לחיילות, הוא גרם לשינוי מהותי בצה"ל. פתח את כל הקורסים בפני חיילות, ואמרתי לכם שמופז אמר לי, חבל שהיה צורך בפסק דין. אבל מה שנקבע בפסק דין כדבר עקרוני, שהאדם הוא, אי אפשר לנהל, לבנות מערכת כאשר האדם וצורכי האדם שעומדים לעיני המערכת זה הגבר. האדם זה איש ואישה. אז 50% פוטנציאל אי אפשר לבנות ולומר, טוב, האישה כמובן היא שונה מהגבר. ודאי יש לה צרכים, היא היולדת והיא מימיקה והיריון וכל הדברים האלה. אתה צריך לבנות או את צריכה לבנות מערכת מותאמת. ולכן כאשר בא צה"ל ואומר חבל וזה לא מתאים והיא יולדת והיא תעזוב, אני אומרת לא. בית המשפט אמר לא, זה לא נימוק. כמובן, בעניין זה הייתה שוב שאלה של מידתיות. עוד בפסק הדין הזה נאמר שפסקת ההגבלה לא חלה רק על חוקים כמגבלה, אלא היא גם חלה על הרשות המבצעת כאשר היא פוגעת בזכות אדם. כי אליס מילר זה לא היה חוק, זו הייתה החלטה של צה"ל. שאמר שלא כדאי לזרוק כסף על בנות שהן ילדו בקורס טייס או קורס יקר. עכשיו דנילוביץ', פה זה השוויון שנדרש לאדם בעל הומוסקסואל או לסבית, שלעולם לא יהיה לו בן זוג מימין השני, והאם אין לו זכויות סוציאליות. אז פסק דין דנילוביץ' ניתן תחילתו בבתי דין לעבודה שהסתמכו על חוק. יש לנו גם חוקים. יש חוקים בדיני עבודה, חוקים בדיני עבודה שקובעים דרישות שוויון. יש חוק הזדמנויות שוות בעבודה, שאתה אסור לך להפלות אדם בשל מינו, מצבו המשפחתי, הורות, הריון, וכל פעם מוסיפים משהו, אז הוסיפו נטייה מינית, בשל נטייה מינית, בשל זקנה יותר מאוחר. ואז בפסק הדין הזה נקבע שהחוק, בוודאי שיש חוק מפורש, ומשמעות היא שאתה לא יכול להפלות עובד שהוא חלק ממשכורתו זה לקבל בעצם כרטיס לבן זוג שלו, רק מפני שלא יהיה לו בן זוג ממין השני, כן? כפי שאתה בחוזה הקיבוצי שלך חשבת שכתבת. אז אומרים, החוק נכנס לתוך החוזה הקיבוצי, חודר לתוכו ומתקן אותו. גם לדנילוביץ', אני כשלעצמי כתבתי שאז כדעת יחיד, ואחר כך זה התקבל בפסק דין אחר שדיברו על זקנה, שהעובדה שיש חוק היא רק הצהרה, בעוד שלמעשה עקרון השוויון היה מחייב את הזכות הזאת. ולכן, כך כתבתי, לו דנילוביץ' היה תובע את הכרטיס לתקופה שלא היה חוק כזה, גם הייתי נאתרת לו. לא? זו הייתה דעת יחיד. בפסק דין רקנט שמדבר על אפליה בשל גיל, אפליה בשל גיל, הייתה שאלה האם הדרישה של דיילי האוויר שלא יפלו ביניהם לבין דיילי הקרקע היא תלויה בתיקון מאוחר שהוכנס לחוק הזדמנויות שוות לעבודה, שהוסיפו עילה נוספת, איסור אפליה בשל גיל, או שעקרון השוויון מחייב, ואז בדעת רוב, פעם כתב ברק ואני הצטרפתי, הוחלט שאומנם עקרון השוויון הוא מחייב, והחוק שקובע בדיני עבודה זה מצוין שהוא קיים, זה להסיר ספק, אבל הוא הכרזה, והוא לא יוצר את הזכות. והייתה דעת מיעוט. וכמובן, פרשת, כאשר אנחנו מדברים
על שוויון במדינת ישראל, אנחנו עומדים בפני הבעיה של שוויון בין יהודים וערבים. אני נדבר עוד על חוק השבות. בשלב זה אני מדברת על שוויון פנימה. שוויון בפני החוק. שוויון בפני החוק, שזה דבר בסיסי. ברור שהייתה באפליה, אולי קיימת עוד, כל פנים מסכימים שצריך לתקן אותה, אפליה דה פקטו, לא דה יור, דה פקטו, של אזרחינו הערבים בכספים, בתקציב המדינה שהוקצב להם. היו כמה עתירות שאי אפשר היה להיעתר להן, כי הן היו מאוד כלליות. בכלל, בית משפט הרי לא נכנס לתקציב. הייתה רק עתירה אחת שהתקבלה, והיא הייתה נוגעת לבתי הקברות. משרד הפנים מקדיש, משרד הדתות אז, בתקציבו הקדיש סכומים עבור בתי הקברות. וכיוון שאין שום הבדל בין שיעור המתים מלאום זה או אחר, היה ברור שיש פה אפליה. כי הם קיבלו 3% נדמה לי. ואז אמרו, הם 20%, צריך לתת להם 20% מהתקציב לבתי קברות. זה היה פשוט, אבל בדרך כלל זה לא הולך. הייתה גם עתירה שלא עד היום לא נפטרה בחוק, לפי מיטב זיכרוני, של אזורי עדיפות לאומית. מדינה קובעת, ממשלה, ובהחלטת ממשלה, לא בחוק, אזור עדיפות לאומית, ושם עבור חינוך, למשל. היא אומרת, בערי הפריפריה, בצפון, ככה היא קבעה, אנחנו ניתן עזרה מיוחדת לחינוך, כי אנחנו רוצים לסייע. ואז אתה לוקח את המפה ואתה רואה שחוץ משני יישובים ערבים, מוצאו כל היישובים הערבים. ואז בית המשפט אמר, תשמעו, גם אם לא התכוונתם, כי אנחנו לא רוצים להתבקח, אבל יש אפליה דה פקטו. יחד עם זאת, אתם לא יכולים לעשות זאת. זה איזה הכרעה, אולי יש שיקולים כאלה ואחרים. זה שיקולים שרשות מבצעת לא יכולה לעשות זאת בלי שיהיה לה חוק. אתם זוכרים, אמרתי, אם פוגעים בזכויות אדם, צריך להיות חוק על הרשות המבצעת. פה אין לכם חוק. אם אין לכם חוק, על פי מה עשיתם את האפליה הזאת? צריך להיות חוק. אז נשלח לכנסת, ולמיטב ידיעתי זה עוד מתגלגל שם. אבל פה זה דוגמה טובה למה שאמרתי. רשות בוודאי מקבלת החלטה מפלה אובייקטיבית, למרות שיש לה הסברים וכוונות טובות, ונניח להסברים. אני לא התבקחתי עם ההסברים. אבל ברור לגמרי שדה פקטו נוצרת אפליה ואין חוק. וזו החלטה. ולכן אתם לא יכולים לעשות. אבל כעדן זה דבר מאוד מאוד רגיש, כי זה נוגע באמת רקע, איך בציונות, איך כמה בכלל היישוב היהודי, וזה דבר מורכב. אבל אנחנו היום מדינה, ואנחנו כבר לא יישוב יהודי, שיש יישוב יהודי ויישוב ערבי, ושני היישובים הם אויבים זה לזה, והמנדט יושב ומסדר משהו פעם לטובת היהודים, פעם לטובת ערבים. אנחנו הקמנו את ה... לא רצינו, אבל כך זה יצא, בצורה לעומתית. זאת אומרת, אנחנו לא היינו, היינו מוכנים לרכוש, לעשות את זה בחביבות, אבל הצד השני לא רצה להפך, הוא רצה לשמור את הרוב שלו. אם כן, קמה הסוכנות, הקמנו את הסוכנות, ומטרת הסוכנות היה ליישב ביהודים, להקים יישובים יהודיים. על רקע זה, יש בהחלט, מצד שני, כמדינה, כאשר הקרקע שייכת למדינה,
למנהל מקרקעי ישראל, והיא נותנת את זה לסוכנות. תנתה שאלה, האם אפשר להמשיך במסורת הזאת, בסידור הזה. ואז אדון קעדן, שאני מניחה שהיה רוצה לגור אולי באום אל פחם, אבל באום אל פחם הוא היה בחור מעמד הבינוני עם יכולת כלכלית, אום אל פחם, החינוך הוא גרוע, הבריאות גרוע, ביוב נוזל ברחובות, אין מדרכות, יש בעיות. דיברנו על הבעיות הבסיסיות, ואז הוא מחליט לגור, לבקש לקנות בית ביישוב קציר. ואז לא מוכרים לו, כי הוא ערבי. היישוב קם בשביל יהודים, בצורה, איך אומרים, אנחנו הסוכנות היהודית. ואז הם הולכים לבית המשפט העליון שמנסה להגיע להסדר פשרה. בזמנו שמעתי מראש ההרכב שזה פסק דין שהיה לו הכי קשה לכתוב אותו. בגלל הרקע הקיים. אבל מצד שני, אנחנו מדינה. שאתה במדינה דמוקרטית תספר את הסיפור, כמה היה קשה והיה מסובך, הם לא יבינו את זה בכלל. כי זה מובן מאליו שהאדם יכול לקנות בית במקום שרוצה. אלא אם זה מועדון סגור, בזמנו ככה יפלו יהודים. האמריקאים הקימו איזה מקומות סגורים ולא מכרו ליהודים. כבר היו דברים מעולם. גם היום אתה אומר קיבוץ, הוא חי בזה, אגודות שיתופיות, הרי אגודות היישובים הקהילתיים זה לא אגודה שיתופית, קיבוץ זה אגודה שיתופית. אני רוצה לספר לכם שבזמנו אנחנו קנינו את דירתנו בירושלים, מבית, משני בתים שנרשמו כאגודה שיתופית. זה היה לפני שהיה חוק בתים משותפים. אז הבתים נרשמו או כחברות או כאגודות שיתופיות. והייתה אגודה שיתופית של שני בתים. ואמרו לי, טוב, אבל אי אפשר לסגור את החוזה כי יש ועדת קבלה. אז הלכנו לוועדת קבלה, בקר ישב, היה אז נשיא בית המשפט המחוזי, הוא גר שם. אמר, היו אנשים בוגרים, אנחנו היינו זוג צעיר, יש לכם ילדים? יש. כמה? שניים, לא נורא. הם עושים רעש, הם רבים, אמרנו קצת. מה אפשר לעשות? אני יכולה להתחייב שלא יהיו מכות של הבנים שלי אחד בשני. טוב, קיבלו אותנו. אז יש ועדות קבלה, אבל ברור שביישוב קהילתי זה מאוד מורכב. לנו זה היה מורכב. הסוף היה שניתן פסק דין. פסק הדין הזה קבע שפסילת אדם בשל השתייכות קבוצתית היא לא יכולה, בשל היותו ערבי, היא לא יכולה להיות מותרת גם אם הגוף הוא גוף פרטי. זה הסוכנות, זה חברה פרטית. כי האדמה היא של מדינת ישראל, של מנהל מקרקעי ישראל. אז יש שאלה מה קורה עם אדמות קרן הקיימת. קרן הקיימת אומרת שזה לא חל עליה כעדת. יחד עם זאת, בית המשפט אמר, יחד עם זאת, אנחנו לא מתערבים בעצם העובדה שהאם יש סיבות אחרות, אתם יש לכם הסדרים. לקח הרבה מאוד שנים, כי הם לא קיבלו אותו, תיק נורא בהיום. אבל הוא קבע בכל זאת עיקרון. עיקרון חשוב מאוד, שמנהל מקרקעי ישראל כגוף ממשלתי לא יכול להפלות. דעקה, גם זה צריך לדעת, שיש היום תוקן, החוק תוקן, חוק אגודות השיתופיות, הוכנס סיור שמכילים עליו על יישובים קהילתיים שאינן אגודות שיתופיות, אבל קטנים בנגב ובגליל, ולהם יש ועדות קבלה. אסור, כתוב בחוק, לא לקבל אדם בשל השתייכות קבוצתית, אבל אפשר לא לקבל אותו משום שהוא לא מתאים לנורמות של תקנון היישוב. אז הנורמה יכולה להיות ציונות או מה שאתם רוצים. אני רק יכולה לומר שבאופן פרקטי שבדקתי, ראיתי שהאפליה הייתה כלפי יהודים. היא לא באופן פרטי, כלפי יהודים שלא מתאימים לתושבים. הם לא, מבחינה סטטיסטית, רוב הגרים ביישובים אלה הם אשכנזים, בעלי השכלה אקדמית, אני לא יודעת מה. ודחו אפילו איזה יהודי שעלה מטעמי ציונות אמריקאי, למה דחו אותו? כי הוא היה נחה. איך אני יודעת? כי הייתה עתירה. אני כמובן לא יודעת את כל הסיפור.
מה שאני מספרת לכם זה מהעתירות. ואז כמובן בית המשפט אמר, אבל אנחנו יודעים, אתיופי נבח, אולי לא יהיה לו כסף לקנות שם מקום, אבל זה לפי דעתי עניין ועדות הקבלה זה דבר מאוד אני חושבת שאחד התיקון הזה עומד היום בבית המשפט העליון, יש עתירה נגד חוקתיות התיקון הזה. אתם צריכים לדעת. כמובן, יש בהחלט שיקולים שעשויים להצדיק פגיעה בזכויות אדם. זה ברור. אנחנו, קודם כל, ברור לגמרי שאנחנו בהחלט יכולים לפגוע בזכות אדם בשל הגנה על שלום הציבור ועל הביטחון. וכל החוק הפלילי בעצם הוא פוגע בזכות לחירות. כל החוק הפלילי באשר הוא חוק פלילי פוגע בזכות אדם. אבל אנחנו לא... אתה יכול לעצור אדם שיש לך רק חשד. כלומר, לא מדברים על ודאות, אלא חשד, מפני שצריך לחקור אותו, מפני שאינטרס ציבורי עליון שיהיה לנו ביטחון. הדברים האלה של שלום הציבור במובן הסדר הטוב או ביטחון שלנו, הם דברים בעלי ערך כבד. אז קודם כל, שעושים את השקלול הזה, אנחנו בהחלט נותנים ערך כבד לאינטרס ציבורי. מן הסוג של שלום הציבור, ביטחון הציבור, ככל שהאינטרס הוא פחות חיוני, אז כמובן אני נותנת לו אינטרס ברמה יותר נמוכה. תזכרו צריך להיות לי רווח. האינטרס צריך להיות בעל משקל. התכלית צריכה להיות תכלית ראויה. אז האינטרסים המרכזיים, כמובן, שמזכים שהם אינטרסים, זה ביטחון שלום הציבור. והפגיעה בהם צריכה להיות, כפי שאמרתי, אם אנחנו נאשר פגיעה בהם, צריך להיות על פי הקביעות של הגבלה, פסקת ההגבלה. מאוד חשוב לבדוק שקודם כל יהיה חוק. אם אין חוק, אז בכלל אי אפשר לפגוע בזכות אדם. נניח, או לדעתי, אם יש איזשהו חוק כללי שנותן לגוף סמכות לקבוע הסדרים בחינוך, זה לא אומר שהוא יכול לפגוע בחופש העיסוק ולומר, אתה לא תוכל להגיש לי חוות דעת על אבחון, דיסלקציה או דברים כאלה, ושמי היום והלאה, אני, מנכ״ל משרד החינוך, קובע שרק פסיכולוגים יעשו את זה. זה צריך להיות הכנסת. יהיה חוק, זה דבר אחר. אבל אתה, באיזשהו חוזר מנכ״ל, פוגע בפרנסה שלי, צריך להיות חוק. אם אין לך חוק, אז אתה אומר, יש לי חוק שאני אחראי לחינוך. זה לא מספיק. זאת אומרת, החוק צריך להיות חוק מפורט. אז צריך לבדוק דבר ראשון שפוגעים בזכות אדם, שיהיה חוק. שמאפשר לפגוע בזכות, רק אתה צריך לשאול את עצמך למה, האם תחליט. נתתי דוגמה של שלום הציבור, ביטחון הציבור, אבל יכולות להיות תכליות כלכליות אחרות. אני נאמר, אילו חוק השבות היה צריך... היה חוק חדש, כלומר, זה חוק שדינו נשמר, אז אני אומרת, כן, זו תכלית שמדינה ישראל, שמקשימה את המטרת קיומה של מדינת ישראל, לכן זו תכלית ראויה, אנחנו צריכים לבדוק את התכלית. לעומת זאת, היה פעם חוק שבית המשפט העליון קבע שהוא לא חוקתי, ועל מה הוא דיבר? הוא דיבר על כך, רצה להכשיר את ערוץ 7. שפעל ללא רישיון. אבל הוא לא רצה להכשיר את כל תחנות הרדיו הפיראטיות האחרות. אז מה עושים? הרי אי אפשר לכתוב חוק ערוץ 7. אז כותבים חוק שכותבים, אם ערוץ שפעל יותר מ5 שנים ללא רישיון
בכל חלקי המדינה, הוא יקבל רישיון. אז כל הרדיו, התחנות הפיראטיות האזוריות, נבחים, פעלו רק קטנות, ולפעמים היו 3 שנים לא קיבלו רישיון. אז זה גם התכלית לא נכונה, והחוק הזה נפסד. צריך לבדוק את הדברים האלה. כפי שאמרתי, המנגנון, איך אני פוגעת בזכויות אדם, זה פסקת ההגבלה. זה הדבר העיקרי, שהוא טוב לכל צורה שהיא. לכל זכות שהיא, אני יכולה לטפל בזה. יש לו באמת, הוא לקח, פסקת ההגבלה, יש בה את אותם מרכיבים, את אותם תנאים, שבית המשפט העליון בזמנו, כאשר לא הייתה לו פסקת ההגבלה, פיתח אותם על ידי הפסיקה. עכשיו, אנחנו מגיעים בעצם למשטר החוקתי as is, שזה הרשויות. יש במדינה 3 רשויות שאמורות לפקח זו בזו. מה שאנחנו אומרים, כאשר אין רשות אחת שכל הכוח בידה, זה הלב הרי של הדמוקרטיה, הפרדת רשויות. אין מלך שמילתו היא חוק ומילתו היא פקודה לבצע ומילתו היא לשפוט. דוד המלך גם שפט. טוב, אז אמרנו, דיברנו על זה שיש לנו הרשות המחוקקת, הרשות המבצעת והרשות השופטת. אמרנו שיש הפרדת רשויות, אבל ההפרדה היא לא מוחלטת, כי כל אחד מהרשויות יש לה גם תפקידים שנכנסים לרשויות האחרות מטבע הדברים. זה רק בתיאוריה יש הפרדה. בארצות הברית יש ההפרדה, נדמה לי, הכי גדולה, וזה יוצר בעיות לא פשוטות. לנו זה דמוקרטיה פרלמנטרית. אז אצלנו, כמובן, השרים שהם הרשות, הממשלה היא הרשות המבצעת, הם גם חברי כנסת, גם יושבים ברשות המחוקקת. לא חייבים, רק ראש ממשלה, אבל הם בפועל הם שם. 99% שיש אחד שאיננו, זה משהו חריג. סגן, למשל, חייב להיות כבר סגן שהוא ברשות המבצעת ללא ספק, הוא חייב להיות. אז זה יוצא מן הכלל שאתה יכול למנות את שר המשפטים שלא יהיה חבר ממשלה איזשהו מומחה, אבל זה החריג. באופן עקרוני, במשטר דמוקרטי, דמוקרטיה פרלמנטרית, יש דברים כאלה. ממשלה עצמה יש לה כוח אדיר, היא מתקינה תקנות. בכל חוק שהכנסת קובעת, הכנסת רק קובעת הסדרים ראשוניים, אנחנו קוראים לזה. והוא אומרת, הכללים, הפירוט ייקבע בתקנות, השר ממונה בתקנות. למשל, תיקחו את חוק הביטוח הלאומי, שהוא חוק מרכזי בחיינו, רובו בתקנות. חוק הוא קצר, והוא פועל על פי תקנות, זה כוח אדיר שיש. אבל בכל הדחיקה, אז זה התקנות, זה תקנות התעבורה למשל, שאנחנו חיים ממהם, צריכים לציית להם יום-יום, זה הרשות המבצעת עושה זאת. אבל עדיין הכוח לקבוע הסדר ראשוני הוא בידי המחוקק. ולכן, בפרשת האבא של חוק טל, איך חוק טל? האבא של חוק טל זה פסק דין, האבא ואמא, ההורים של חוק טל הם בעצם פסק דין. כי עד עכשיו פשוט שר הביטחון שהיה לו שוב בכוח חקיקת משנה האפשרות לפטור אדם או קבוצה משירות או להסדיר את השירות, השתמש בזה ונוצר המנגנון הזה תורתו אומנותו וכולם היו שמחים. עד שבפסק הדין, רובינשטיין נדמה לי שמו, קבע בית המשפט העליון שכאשר רוצים לפטור מגזר שלם משירות צבאי, אז לא יכול לעשות שר הביטחון. זה עניין של הסדר ראשוני, זה צריכה לעשות הכנסת. ואז מינו את ועדת טל, ואז חוקק חוק טל, ואז הייתה עתירה עם חוק טל הוא חוקתי, ואמרנו, זה חוק זמני, אז בהתחלה אמרנו, אם זמני נחכה, בסופו של דבר יצא החוק שעדיין אמר נחכה, חוץ ממישה חשין שאמר שצריך לבטל אותו, שם הוא אמר שהוא באמת לא חוקתי, אבל הואיל והוא זמני, אז לא חוקתי כי הוא פוגע בשוויון. שוויון בין דם לדם וכו' וכו'. אז אמרנו, אבל הבסיס זה כמובן
ההפרדה הדרושה כדי שלא לרשות אחת לא יהיה אותו כוח. אז אמרנו שהרשות המחוקקת, והרשות המחוקקת יש לה כוחות ביצוע, תזכרו. ועדת הכספים יש לה כוח ביצוע אדיר, ויש כל מיני ועדות שכתוב בחוק, כמו שכתוב שהשר יוכל להתקין תקנות, יש בחוק הוראות ששינויים או החלטות ביצועיות יתקבלו באישור ועדת הכנסת. זה כתוב בחוק עצמו. יש כמה וכמה חוקים. ועדת הכספים, שיש לה כוח אדיר בענייני כספים, כוח ביצוע מאוד קשה, זה ברשות המחוקקת כוח ביצוע. לרשות המחוקקת יש גם כוח של שיפוט. היא שופטת את חברי הכנסת שלה, או בענייני אתיקה, או שהיא מחליטה כאשר אם להסיר מהם את החיסיון הדיוני. חברי הכנסת, תזכרו, יש להם לפי החוק חיסיון מוחלט כאשר הם עוברים עבירה למען ביצוע תפקידיהם. היום צמצמו את זה, אלא אם כן זה נעבר, זה פוגע במדינת ישראל וכו' וכו'. צמצמו את זה לאור הניסיון, הזדהות עם טרור וכו'. אני חוק איננו לנגד עיניי, אבל יש צמצום בעניין הזה. אבל באופן עקרוני, כאשר חבר הכנסת, ואז תמיד שאלה היא, מה זה, מה הדבר הזה המוחלט שהוא צריך לצורך מילוי תפקידו. אז אם הוא עומד על הנואם בכנסת ומוציא דיבה על מישהו, אז בוודאי זה, הוא דיבר וזה צורך מילוי תפקידו. אבל אם למשל חבר כנסת החזיק אקדח ללא רישיון, אני ישבתי באיזה ועדה, מינו אותי בוועדה לבדוק אם זה קשור במילוי תפקידו או לא, והוא אמר שהוא היה צריך לנסוע לאיירת מגוריו עם אקדח, כי טוב, לא קיבלנו את זה. כלומר, אנחנו אומרים, זה דברים שהם בצורה נובעים מתפקידו, קשורים בתפקידו, שיש להם קשר לתפקידו, גם אם לא באופן ישיר, אבל לפחות קשר עקיף. לעומת זאת, לפי המצב המשפטי הקיים, ברגע ש מגישים כתב אישום נגד חבר הכנסת, הוא יכול לדרוש את החיסיון הדיוני, ואז יש ועדת הכנסת שעוסקת בעבודה שיפוטית. והיה מקרה אחד, שוב כהנה, שבית המשפט התערב ואמר, אתם לא נתתם לחברי הכנסת שצריכים להחליט בדבר את החומר המספיק בזמן מספיק כדי שיבדקו את העניין. זה לא היה כהנה, זה היה מישהי אחרת. הסוף היה שהם גם לא הסירו את החסינות. אז זה שופט. עכשיו בית משפט עוסק בשיפוט, אבל יש לו הוצאה לפועל, יש לו מנגנוני ביצוע גם כאלה ואחרים, כך שהחלוקה היא לא מוחלטת. מה שחשוב להבין הוא שאת העיקרון של הפרדת הרשויות, העיקרון של הפרדת הרשויות הוא שאין אף רשות כוח עליון, אלא היא תמיד מוגבלת. הדבר לכן אמרתי, מטריד אותי שלכנסת שלנו היום, לפי המצב המשפטי, כאשר גם חוקי היסוד איננם משוריינים מעצמם, ושהכנסת היא הרשות המכוננת, כי ככה גם בית המשפט פירשת, כי אחרת מאין לה כוח לחוקק חוקי יסוד. ברגע שקיבלו את ההחלטה הזאת של הררי בשנות ה-50, שהחוקה אצלנו תכונן על ידי חוקי יסוד שהצטרפו לחוקה שלמה, אז הכנסת נטלה, המשיכה ליטול לעצמה את סמכות הרשות המכוננת. הכנסת הראשונה נבחרה כרשות מכוננת, וכפי שהוסבר בפסק דין מזרחי, הכנסת כמוסד היא לא תלויה לבחירות. אין כנסת ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, זה אותו מוסד. זה לא מוסדות חדשים. למרות שאנשים מתחלפים, המוסד נשאר, ולכן הסמכות נשארת. במצב משפטי כזה, כאשר חוקי היסוד אינם משוריינים, אז למעשה, כפי שאני רואה את זה, הכנסת בסופו של היום איננה מוגבלת. נכון שבחיים מעשיים היא רואה את עצמה מוגבלת, כי יש גם מותר, וזה סמכות בית המשפט, לבדוק אם החוקים שלה הם חוקתיים, ולקבוע שהם לא חוקתיים.
אבל מבחינת התיאוריה, וזה יכול מחר להיות גם מעשי, הכנסת יכולה לומר, א', לכתוב, לחוקק חוק שיקח את הסמכות הזאת מבית משפט. אין לה שום מניעה לעשות את זה. ב', כמובן, להגביל את זה, להחזיר את זה. היום זה עומד בוויכוח, והאם מה טוב לעשות, ופלוני אומר כן, אבל צריך רוב כזה, רוב אחר, זה ויכוחים תיאורטיים. מבחינת המשפט המעשי, לא עושים את זה, כי יש איזה שריון פוליטי, ואנשים מבינים שזה לא יעשה. אז היום יש הגבלה, שאם הכנסת תחוקק חוק לא חוקתי, זה ילך לבית המשפט העליון, יכול להכריז שהחוק לא חוקתי. אבל מבחינת המשפט החוקתי, האפשרויות, הכוח שבידי הכנסת הוא לא מוגבל, הכוח. וזה כמובן מדהיג. אני מקווה שלפחות אם לא נגיע לחוקה, כי זה יש פרקים ערכיים, יש לנו איך הערבים רואים את המדינה, איך החרדים רואים את המדינה, איך המתנחלים רואים את המדינה, כל אחד רוצה להכניס מערכת ערכים כזאת או אחרת, לפחות כולנו צריכים להיות משותפים לכך שלא לא תהיה שום רשות שיהיה לה הכוח לעשות מה שהיא רוצה. ואין לה היום הכוח לפי המקובלות, אבל תיאורטית יש לה הכוח ויש סימנים של הצעות חוק שהוגשו שבהחלט יש בהם כדי לפגוע בדמוקרטיה. הם לא התקבלו, אבל יכולים להתקבל. זאת אומרת, מבחינה משפטית, אני דואגת, אין שריון, אין שריון. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הסמכות השיורית. זה דבר חשוב מאוד, כי זה הסדר חוקתי. אמרנו שהשלטון אסור לו לעשות שום דבר, אלא אם החוק מסמיך אותו לעשות. אבל יש המון דברים שאתה לא יכול לכתוב חוק על זה. כל מיני דברים שהממשלה צריכה להחליט בחיי יום-יום כדי לנהל את המדינה. לצורך זה קיימת לה סמכות שיורית. הסמכות השיורית היא סמכות שדרושה לניהול המדינה, שאין הסדר בחוק עליה. כלומר, ברגע שיש הסדר בחוק, כבר אין סמכות שיורית. ממשלות מאוד אוהבות סמכות שיורית, כי אז הן מקבלות החלטה ויכולות לנהל. ברגע שיש חוק, אז היא מוגבלת. הבאתי לכם כדוגמה, חוק בפרשה של קריית גת, שמבקשת לקבל עזרה ממשלתית, כפי שיישובים אחרים מקבלים באזור שלה, ואז מסתבר שיש החוק הנגב והגליל, שקובע בדיוק איך וכמה עזרה תינתן, ואז אמרנו, את לא יכולה לקבל, אבל אף אחד לא יכול לקבל. כי הממשלה לא יכלה להחליט בזה, היא חייבת לתת לפי החוק הזה. אז הם פותרים מבחינה מעשית, שהולכים לכנסת ואומרים, החוק עוד לא יהיה בתוקף. דוחים את כניסת החוק בתוקף. למשל, יש לנו חוקים על גני ילדים בגיל שנה, שלוש, זה לא עכשיו, יש חוק שקיים 20 שנה, כל פעם דוחים אותו. ואז הממשלה יכולה לתת עזרה כזו או אחרת. גם עכשיו, אני לא בטוחה שהפעילו את החוק או עשו איזה הסדרים מנהליים, לא בדקתי את זה. אבל פשוט תבינו מה זה סמכות שיורית. סמכות שיורית היא סמכות שדרושה לניהול המדינה, שבהסדרים, שעליהם אין חקיקה. ברגע שחוק נכנס וקבע את ההסדר, אין סמכות שיורית. שיורית היא שאין חוק. זה כדאי מאוד לדעת. עכשיו הבחירות. בחירות בישראל, שזה... יש סעיף מאוד חשוב בו, שצריך להיות שוויון בבחירות. כל אדם זכאי לבחור וצריך להיות שוויון. ולכן, כאשר מפלגות גדולות לקחו לעצמם הנאות מיוחדות על חשבון המפלגות הקטנות, במימון, בזמני שידור, בית המשפט העליון עוד בשנות ה-60 קבע שחוקים האלה לא חוקתיים, כי דווקא בעניין זה יש סעיף 4, נדמה לי, בחוק יסוד הכנסת, שקובע
את השוויון. ואז לנדאו החליט שיש פגיעה בשוויון בבחירות, ופסל את החוק, זה ברגמן, זה ידוע. לא יודעת אם הכנסתי את חוק יסוד הכנסת הנה. תבדקו את זה. אבל כמובן חשיבות השוויון היא מרכזית. בכל זאת יש מגבלות בשיטת הבחירות שלנו, ויש איסורים שנוגעים, מונעים ממפלגות להתמודד בבחירות. זה 7א, וכמובן שבע א' כזה, זה פוגע בדמוקרטיה, פוגע בלב הדמוקרטיה, אבל תכלית ראויה ומידתיות. על כל פנים זה לא הגיע לבית המשפט. אפשר למנוע מפלגה גזענית או מפלגה שהיא גזענית, אנטי דמוקרטית, מפלגה שרוצה במצאה לשלול את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, גם יהודית וגם דמוקרטית, מפלגה שמזדהה עם האויבים, עם אויבינו, או מטיפה עם גופי טרור, זה הוסיפו עכשיו. הסעיף הזה פורש בצורה מאוד מאוד דווקנית על ידי בית המשפט העליון, כדי לשמור על הדמוקרטיה. אתן לכם דוגמה, ונתחיל מהצד היהודי של המפה. עד היום נדמה לי רק כהנה נפסל. הרשימה שלו נפסלה, היא גם הוצאה, בגללו זה התחיל, איננו הוצאה מחוץ לחוק. אבל, למשל, ימין משה שחשבה שצריך לשלול בדרך של הסכמה אזרחות מערבים, או לעשות איזה הסדרים כאלה ואחרים. איך אמרתי? המצע היה לשלול אזרחות קבוצות באוכלוסייה. לא נפסלו, כי בדומה למפלגות ערביות שהתאימו שהמדינה היא של כל אזרחיה במצען, לא נפסלו. בדומה מפלגות חרדיות שעל פי המצע שלהן הן שוללות את הדמוקרטיות של המדינה והן שואפות להקים כאן מדינת הלכה, לא נפסלו, כאשר הפסיקה אומרת, אנחנו צריכים לפרש את הדברים בצורה מצומצמת, להוסיף להם נוסחת הסתברות. לומר שהמצע הוא מצע של תיאורטי, זה לא שהוא מחר קם, ואם הוא הולך לממשלה, הוא מציע הצעות, נאמר, גפני הוא יושב ראש ועדת הכספים, הוא מאוד מאוד מעורה דווקא בניהול המדינה. ולא מציע הצעות חוק, המפלגה שלו, לשלול את הדמוקרטיה ולהשליט את ההלכה או דברים כאלה. זה נשאר אצלו מין מצע תיאורטי. ואי אפשר לדרוש מפלגות ערביות שיהיו מפלגות ציוניות. לכן, אם הן לא ממש פעילות לשלילת אופייה הלאומי של המדינה שלנו, היחיד שהציע הצעות חוק כאלה נוראות היה כהנה, שהוא ממש הציע הצעות חוק כמו הצעות חוק של נאצים בנירנברג, בהיפוכם. זה המצב. איך זה העניין פועל? העניין פועל שיש ועדת בחירות כללית, שבראשה של 12 חברי כנסת, נציגי המפלגה. ועדה כזאת
היא משקפת את דמות הכנסת היוצאת, כן? אז אם בכנסת היוצאת יש, הימין הוא בשלטון, אז בוועדת הבחירות לימין יש הרוב. ולהפך, עם השמאל בשלטון צוברו, ויש אדם אחד שהוא לא שייך לשום דבר, הוא השופט בית משפט עליון, שהוא יושב ראש הוועדה, הוא המספר 13. מה שקורה בוועדות האלה הוא שבדרך כלל הימין פוסל את המפלגות הערביות, כמעט את כולן, אולי את חדש לא פסלו עד כמה שאני זוכרת, והשמאל פוסל מפלגות קצה ימניות, כאלה ואחרות. כלומר, מבקש לפסול. אבל אין לו רוב, אז זה בסדר. עכשיו, ומותר גם לא רק לפסול מפלגה, אלא בן אדם. אתה אומר המפלגה מילא, אבל האדם הזה הוא עצמו. עכשיו, אם מדובר בפסילת אדם מלרוץ לבחירות, אז ההחלטה הזאת אין לה תוקף עד אשר בית המשפט העליון מאשר אותה. זה לא בגץ, זה בית המשפט העליון בירור בחירות. אבל אם הרשימה נפסלת, אז הפסילה תקפה, אבל אפשר לערער עליה לבית המשפט העליון. אנחנו כתבנו שאנחנו לא רואים למה עושים את ההבחנה הזאת, היא לא ראויה. אבל זה המצב. ואז יש דיון ויש פסיקה, כפי שאמרנו, שבדרך כלל הפירוש ברוב דעות הוא מצומצם, אם כבר בפעם הקודמת, מתוך 11 שופטים, היה דעת מיעוט חזקה של ארבעה שהיה בעת פסילה גם של מרזל, שרץ במפלגת חירות, אותם ארבעה, לא קצת שינויים, וגם של בישרה והמפלגה שלו בבלת, וטיבי נדמה לי היה פה אחד. כך שלפעמים יש לי הרגשה שהוועדה מקבלת החלטות של פסילה בקל קלות, מתוך תקווה שבית המשפט העליון יעשה איזה סידור כדי לא לפגוע בדמוקרטיה שלנו, ואז אפשר כמובן לבקר אותו גם. זה פשוט חוסר אחריות, צריך להשתמש בסמכויות האלה מאוד מאוד בזהירות, כי זה לב הדמוקרטיה. אני חושבת שזה לא טוב למדינת ישראל ולעם שלי הפרטי, העם היהודי, למדינה היהודית שלו, שיש בה 20% אזרחים ערבים שלא יהיו מפלגות ערביות. זה לא טוב הדבר הזה. ולכן יש לנו אינטרס. ואני מקווה שכך יהיה. אבל זה הסידור, זה מה שקורה. מה עוד אני רוצה לדבר איתכם? כן. כמובן יש, מדברים על שינויים משטריים, אולי בחירות צריכות להיות אזוריות, חצי אזוריות, האם הבחירות היחסיות לא מעודדות פיצול וכל מיני בעיות, אבל זה המצב. חוק השבות. אמרתי שלפי עניות דעתי, חוק השבות זה חלק, חוק יסוד, למרות שהוא לא חוקק כחוק יסוד, אבל זה חלק מחוקת מדינת ישראל. הוא משקף את מטרת הקמתה של המדינה, אמרתי לכם שהמדינה לא הוקמה על 600,000 אנשים, המדינה הוקמה כמדינה יהודית, לקבץ בה את העם היהודי, אנחנו נותנים את המפתח לבני העם היהודי, ויחד עם זאת אנחנו דמוקרטיה. פנימה אנחנו חייבים במתן שוויון זכויות גמור לאזרחינו. אמרתי לגבי חוק האזרחות, שעניין הדמוגרפי בכלל לא עלה, כל הזמן דיברו על ביטחון, אבל אני, לפי עניות דעתי, אם החוק הזה, אם היו מראים לבית המשפט שהחוק הזה דרוש כדי שלא תהיה הצבא, כדי שדרכו לא זכות השיבה ומיליוני ערבים יבואו והמדינה הזאת במקום רוב יהודי תהפך לרוב הערבי, זה לא שולל בשום דבר את הדמוקרטיות של המדינה, כי למדינה יש זכות לקבוע, כאשר מדובר שאנשים נכנסים אליה, לקבוע את מדיניות ההגירה. נכון שמדיניות ההגירה היא לא שוויונית, אבל היא משקפת את מטרת הקמת מדינת ישראל. צריך לצמצם את האי השוויוניות במידה כזאת ואחרת, כך עשינו בפסק דין, המדינה גם היא הייתה
העתירה הייתה נגדה, בזמנו עם יהודי ישראלי או יהודיה ישראלית, הייתה מתחתנת עם בן זוג או בת זוג לא יהודיים, באופן אוטומטי אותו בן או בת זוג לא יהודי מקבל אזרחות המדינה. ואמרנו לא, פה צריך תהליך של התאזרחות, כי חוק השבות בא לעודד עלייה, ולכן הוא לא רק נוגע ליהודים אלא גם למשפחות שלהם, כי אם אתה לא יכול להשאיר את המשפחה בחוץ, והגדרת יהודי אומנם היא הגדרה מצומצמת, דתית, מי שיותר מדתית, כי ישראל נשאר ישראל גם אם הוא מתנצר או מתאסלם, אבל לפי חוק השבות שלנו, שהוא חוק לא דתי, אלא חוק של הכנסת, יהודי הוא מי שאימא שלו יהודיה, והוא איננו בן דת אחרת. ראיתי בטלוויזיה איזה ממש שידור נוגע ללב על ילד יהודי שהושאר בפולין וחונך ורואה בהורים הפולנים שלו הוריו, ובגיל 17 נשלח לבית ספר לכנסייה, והאיש הוא קתולי אדוק, בן 68, אבל אז הוא גילה את זהותו היהודית, והוא בא למדינת ישראל והוא רוצה להיות כומר יהודי. והוא הלך ללמוד באולפן בשדה אליהו, ביישוב דתי, כי הוא דתי. אתם מבינים את הבעיה שלו. והוא אמר, אבל תיתנו לי ביום ראשון לנסוע לטבריה, למיסה. אז שם הגברת אמרה, אבל זו עבודה זרה, איך אנחנו יכולים לאשר דבר כזה? ולא נתנו לו. הסוף הוא שהוא עדיין לא אזרח ישראלי ועובד ביד בשם. אז כתוב, איננו בן דת אחרת או התגייר. לצערי, עד היום מדינת ישראל לא חוקקה חוק למי יש, באיזה גיורים היא תכיר. שוב, השאירו את זה לבית המשפט העליון, יש כל מיני כללים על פי עקרונות של שוויון. יש לנו הרי רוב היהודים בארצות הברית אינם אורתודוקסים. ולכן גם מדינת ישראל שמאוד רוצה קשר עם היהדות העולם, מתקשה לקבל חוק ומנסה בדרכים עקיפות לצמצם את זה, אז יש עניין של גר. התוצאה היא כמובן שיש במדינת ישראל שנשואים וגירושים בהם רק בבתי דין דתי, מאות אלפי אנשים שלא יכולים להתחתן. צריכים לנסוע לחוץ לארץ, או לכולם יש כסף לנסוע לחוץ לארץ, ויש בעיות. אבל זה המשפט החוקתי שלנו, ואתם אזרחים למדינה הזאת, אז תשמרו עליה ותשמרו על הדמוקרטיות שלה, ואני מאחלת לכם הצלחה במבחן. כל טוב. ותצליחו גם בלימודים הרגילים שלכם.